בוקר טוב, אנחנו עושים מטס הצדעה לכוחות מד"א, לצוותים בתי החולים, לכוחות צה"ל של פיקוד העורף, לכל העוסקים במלאכה בזמן המגפה, לחזק את ידם על העבודה המצוינת שהם עושים. כמובן שאנחנו מבקשים מכולם להקפיד על נושא של מסכות, כמו שאנחנו עושים. המטס עצמו יוצא מכאן, מראשון לציון, מהמנחת, וממשיך דרך בית חולים הדסה, הולך צפונה, דרך הבקעה, לבית חולים פוריה, למנחת המסוקים של מד"א, ומשם יעבור על יד רמב"ם, הלל יפה, ליאונדו בנתניה, ואפילו עד אשדוד נגיע ונחזור הנה. כל זה לתמיכה בכוחות שפועלים, ובריאות שלמה לכל אזרחי ישראל. מוקד מד"א, שומע אותי? כאן מוקד מד"א, שומע אותך. מדבר דן ציון, אני הטייס מוביל של המבנה. אנחנו ברגעים אלו חוטפים מעל הכוחות שלכם בפוריה, מנחת המסוקים שלכם. אנחנו מקיימים מטס הצדעה לכם, לצה"ל, לבתי החולים וכל האנשים שעוסקים במלחמה מול מגפת הקורונה. אני מניח שאני מבטא בזה גם את התמיכה של כל אזרחי ישראל. תודה רבה לכם ושבת שלום. עד מוקד מד"א, אנחנו מאוד מאוד מתרגשים מהמחווה. תודה רבה לכם, זה מחמם לנו מאוד את הלב. שלכם המשך טיסה נעימה ושבת שלום. תודה רבה. תודה רבה רבה.